אמריקאי, פרסי וכורדי התרסקו עם המסוק במדבר לבד, נשארו לבד. נחשו קודם כל בהתחלה מי היה הטייס, אבל נשארו לבד במדבר. אמריקאי הביע משאלה, אמר וואי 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 וואי, בוא נמצא איזה כד פה, בטח נביע משאלה. מצאו כד, התחילו להביע את המשאלה, נס גדול, אמרו יהיה לנו נס גדול. אמריקאי אמר בתוך הכד, אני מביע משאלה, אני רוצה לחזור לוול סטריט, עבדתי שם בניו יורק, במנהטן, צ'יק שק וופ, יחזירו אותו למנהטן. נס גדול. הפרסי אמר, עבדתי בשטיחים, אני רוצה לחזור לטרה. פופ, יחזיר אותו. כורדי נשאר לבד במדבר, נכנס ללחץ. אמר בתוך הכד, אוקוס, פוקוס, וואי וואי, איזה פחד פה במדבר. תעשה נס. תחזיר את שני החברים שלי מיד למדבר עכשיו. אני מתגעגע לקובה.